שלום חברים, היום אני רוצה לשתף אתכם בתיאוריה שנקראת תיאוריית הישיר, העקיף והמשולב. מה זאת אומרת? כשאנחנו רואים עץ ואנחנו מחפשים איך העץ הזה יכול להתרבות, אנחנו יכולים לגלות שיש לו דרך להתרבות באופן ישיר. אתה משפיל את הענף שלו לתוך האדמה שהוא מחובר לעץ, מכסה אותו באדמה, בגשם הענף הזה משריש, זה נקרא הברכה. אוקיי, הברכה עם חף, יוצא עוד עץ, הברכה. ואז יש גם דרך של עקיף, כשהתפוח נושר מהעץ או שקוטפים אותו מהעץ, הוא עכשיו מנותק מהעץ, אז זה לא ישיר. לוקחים את הזרע שלו, זורים אותו באדמה, והמעבר הזה ממצב שהיה מנותק, היה ברוח ועכשיו הוא בתוך האדמה, הוא היה ברקיע ועכשיו הוא באדמה, אתה עשית פה מהלך עקיף. אוקיי? ויש מצב שאתה עושה פעולה שהוא ישיר ועקיף משולב ביחד. מה זאת אומרת? לוקח את הזרע, זורע אותו ליד הענף שהברחת אותו באדמה. מה יקרה? יש שם פעולה שגם ישיר וגם עקיף, הם אחד ליד השני והם יתחברו להיות עץ אחד. אוקיי? למה זה דומה? בן אדם, עכשיו אני רוצה לבדוק האם התיאוריה הזאת מתקיימת בכל דבר. בדיבור, אנחנו יודעים שבדיבור יש תהליך שנקרא טלפתיה. טלפתיה זה שמדברים בכוח מחשבה, זה עקיף, כי הדיבור לא יוצא בפועל עד האוזן של הבן אדם, הוא שומע קול באופן עקיף. אז יש פה ישיר, דיבור באופן שיוצא בחלל האוויר העולם, מגיע לאוזן של הבן אדם, זה ישיר. יש מצב של עקיף, שבן אדם מסוגל להעביר מסר, נגיד יש אנשים שהם אילמים, תראו לכם שלאילמים יש יכולת לתקשר בטלפתיה, ואולי הם לא יודעים את זה. מתקשר בטלפתיה. אז תארו לכם עכשיו מה זה משולב. משולב זה שהוא יכול גם לדבר בפה וגם לדבר בטלפתיה. אז אם תתבוננו בכל דבר בעולם, אתם תראו שיש ישיר עקיף. הרוק שלי כל הזמן הוא ישיר בתוך הפה, אבל אם אני עכשיו אלעס אבוקדו ואני אתן אותו לחתולה, אז הרוק שלי הופך להיות עקיף, הוא מגיע אל חתולה. אוקיי? הוא מגיע למקום אחר, והחתולה הזאת אוכלת את האבוקדו, היא עכשיו מקבלת מהרוק שלי בתוך האבוקדו שלה. למה לעשתי לה את ה... כי השיניים שלה לא לעשות, אין השיניים תוכנות. קשה לה ללעוס פירות כאלה. היא יכולה, אבל זה קשה להם, העדיפים שילעשו להם את זה. ואז אחר כך מה היא עושה? היא מחזירה לך בחזרה את האנרגיה הזאת. אוקיי, אני פעם אחת נתתי לחתולה לאכול אבוקדו שלעשתי לה אותו, ואחרי כמה ימים היא פשוט ליטפה אותי ונגעה בי, והרגשתי כאילו אני בולע אבוקדו. רוחני כזה, ממש הרגשתי בליעה של אבוקדו פה. היא החזירה לי את זה בחזרה באופן עקיף. חברים, אני משתף אתכם בחוויות ממש מדהימות. כאילו, אנשים לא מדברים על זה שהטבע יכול להיות מאוד מעניין, מאוד שלם, מאוד מלא בחוויות, פשוט חוויות שלמות. אני יכול לראות משהו, להבין ממנו אותיות. מסתכל על הצבע, מבין מה האותיות שהוא מייצג. תואם טעם, מה האותיות שהוא מייצג. מריח ריח, מה הריח שהוא מייצג, מה האותיות שהריח הזה מייצג. הטבע שלנו יכול להיות מאוד מעניין, ופשוט לא מדברים על זה, אז אני החלטתי שאני רוצה להסיר את הכפפה, ולדבר על זה שהטבע יכול להיות מעניין, הוא יכול להיות שלם, הוא יכול להיות באופן שלא משחיתים כלום. אז יש ישיר ועקיף בכל דבר. עכשיו, גם בהזרעה שאנחנו מזרים, אוקיי, יש לי עכשיו נוזל הזרעה, הנוזל הזרעה הזה, הוא יכול להגיע לתוך אישה, ואז יהיה ישיר, אבל הוא יכול גם להגיע בתוך האישה, מה יש בה עולם קטן, רחם, האישה מזריעה לשם, הגבר מזריע לשם, זה עולם בתוך האישה, בתוך הנקבה יש עולם, רחם. תארו לכם עכשיו שאנחנו נמצא מהלך שמאפשר לנו להזריע אל העולם החיצוני, שזה יהיה עקיף. במקום להזריע באופן ישיר אל תוך אישה, אנחנו נזריע אל האדמה, נזריע אל הרוח בעולם, אל האוויר, להגיע לאדמה. מה יקרה בסוף? בוא נראה מה יקרה. אוקיי? אני מחפש לקחת את העיקרון של ישיר ועקיף, להשלים אותו בכל האופנים. אוקיי? לראות אותו מתקיים בכל האופנים. אני לא קובע שזה יקרה, אני פשוט מנסה, יש לי תיאוריה, ואני רוצה לנסות אותה, אוקיי? אז כמו שאישה, אם היא תעשה לעצמה נוזל ברחם שלה, גירוי דגדגני, ולא יהיה גבר בסיפור הזה, לא יצא לה מזה כלום. אז גם אני, אם רק אני אעשה באדמה נוזל הזרעה, לא יצא מזה כלום. צריך להיות שם גם נקבה. ואתם יודעים שיש נשים שהן נקראות טומטום, יש להם פוט אבל אין להם נרתיק בפנים.
זאת אומרת, הפתח של הנרתיק הגדול הזה שנמצא למטה הוא סתום. אין רחם, אין פתח שמוביל אל רחם, זה סתום. יש רק חור למעלה של השתן. והנשים האלה יש להם נוזל שמסוגלות להשפריץ אותו לבחוץ. תגיד לי אתה, למה הן מסוגלות להשפריץ אותו לבחוץ? את מי הם יזריעו בדיוק? לכן אני חושב מהתופעת טבע הזאת שיש אפשרות להזריע בחוץ. אוקיי? שהנקבה גם כן והזכר מזריעים עולם חיצוני. במקום להזריע עולם פנימי, למזריעים עולם חיצוני. לך תדע איזה יצורים מעניינים יכולים להיות בים או ביבשה, בנות ים, בני ים, או יצורים ממש מעניינים שיכולים להיות פה, אוקיי? אז הנה, כבר אנחנו מתחילים לקבל רעיון איך אנחנו יכולים לגרום לעולם מגוון יותר ומעניין יותר. עכשיו, חשוב לדעת שלשיטתי, כשאנחנו מחפשים זוגיות, אנחנו צריכים לחפש את הזוגיות שבני זוג הכי דומים אחד לשני. ככל שהם יותר דומים בגודל, בצורה של הפרצוף, בצבע העור, במקום הולדת שלהם, שהם נולדו באותו מקום, מאותם הקשרים של פירות, אוקיי, יש פירות נגיד תפוז עם בליטה, תפוז עם שקע, תפוז עם גידול מוזר בבליטה, תפוז עם גידול מוזר בשקע, יש כל מיני סוגים של תפוזים, אוקיי? ואם יוולד שהבני זוג נולדו מתפוזים, אוקיי, מתאימים, אז הם יותר מתאימים אחד לשני, אוקיי, הזכר אכל תפוז של זכר, הנקבה אכל תפוז של נקבה, יצא להם אחר כך תולדות שהם דומים, אוקיי, הם הגיעו מתפוז, אז הם יהיו יותר מתאימים אחד לשני, והם צריכים להיות מתאימים גם בגיל, ולכן אני חושב שתאומים שהם הכי דומים אחד לשני מכל הבחינות האלו, הם הכי מתאימים אחד לשני, תאומים, ואיך הגעתי לזה שצריך להיות דומים אחד לשני? הסתכלו על חתול וכלב, הם לא דומים אחד לשני, אוקיי, שתיהם הולכים על ארבע, אבל הם לא דומים אחד לשני מספיק, הזיווג שלהם לא הצליח, לא יוצא מזה כלום, אוקיי? הטבע מלמד אותנו שצריך להיות התאמה, ככל שיותר דומים אחד לשני, יותר מתאימים אחד לשני. אז זהו חברים, זה בערך התיאוריה שלי של ישיר, עקיף ומשולב, אנחנו יכולים להגיע למצב שיהיה לנו כוחות משולבים, ואם לבן אדם זכר, נגיד יש לו אשך אחד, אז מה הוא יגיד? אני מביא תולדה אחת לעולם. באדם יש לו, אני מביא שתי תולדות, זכר, והנקבה שלי תביא נקבה, אז ביחד יצא פה שתי, כן? יצא פה שתי תולדות שהם ממני. באדם שיש לו שתי אשכים, הוא יגיד, אני אביא שתי סוגים של זכר, והיא תביא שתי סוגים של נקבה שמתאימים לזכר הזה, לזכרים האלה. יש זכר, יש עקר, ויש אחד שיש, כאילו, יש אשך גדול, אשך בינוני קטן, ויש אחד בלי אשכים בכלל. אז לכל אחד מהם צריך להיות נקבה שמתאימה לו. יש אחד שהוא מביא נוזל הזרעה עם זרע בפנים, יש אחד שמביא נוזל הזרעה ש... יש לו מבנה אחר בפנים, כנראה שאין לו את הזירונים האלה הידועים. אני פעם הייתי רואה זירונים, זה לא כזה קטן, אפשר לראות את זה. ויש כזה שאין לו בכלל נוזל הזרעה, הוא כנראה מביא רוחות לעולם, אוקיי? אני פעם חוויתי כוח מגנטי, כוח מגנטי שנכנס אל תוכי, מרגישים כאילו כוח מגנטי חוצה לי את הגוף המוצק שלי, ממש רוח. הרגשתי דברים כאלו, ואני לא יחיד, יש ספרים מלאים שמדברים על רוחות, ואפילו אומרים שיש אנשים שמסוגלים להשתגע מרוחות כאלו שנכנסים בהם, וכאילו חיפשו דרכים להוציא רוחות מאנשים. אז רוב האנשים שלא מרגישים רוח, הם פשוט לא ידעו, הם גידו איזה שטויות, גם אני פעם חשבתי שזה שטויות. אבל אם אנחנו נראה שיש תופעה כזאת של בן אדם בלי אשכים, של מה הוא נמצא בעולם, אישה גם בלי אשכים, וזה לא רק בבני אדם, זה גם בפירות ככה, פירות העץ, יש פרי שיש לו בליטה, ויש פרי שאין לו בליטה ואין לו שקע, יש פרי שיש לו שקע, יש כל מיני סוגים של פירות. אתה רואה שגם בפירות יש, אתה מבין, זה חוק טבע שמתקיים גם בצמחים, גם בבני אדם, גם בחיות, אתה רואה את זה משולב בהכל, אז אתה מבין שיש פה כבר, זה לא איזה מוטציה שהיא לא קשורה לשום דבר, יש פה קשר בין הדברים, אתם מבינים? אז אני חושב ש... אם יהיה מצב של בן אדם עם שלוש אשכים, ויש מצבים כאלה שלבן אדם אחד יש שלוש אשכים, זה כבר מתחיל לעמוד בתקן של הספירות. אוקיי, שלוש סוגי זכרים, שלוש סוגי נקבות, יש נקבה רגילה שהיא עם ביצית בפנים, יש נקבה עם רחם, יש נקבה שהיא עקרה כביכול, שהיא מתאימה לו שמביא רוחות לעולם, ויש נקבה שהיא עם סתום שם. אוקיי, זה לא אמור להיות קרום בתולין, אלא אמור להיות לגמרי סתום שאין רחם בכלל. ואז מה שהיא עושה היא מזריעה לבחוץ, זה הסוג הנקבה השלישית.
אז השלוש סוגי, ואז הוא מולידים פה שישיות, מתחילים לעמוד בתקן של שישיות, ספירות של שש, לאחר מכן יהיו אנדרוגינוס, שיש להם שתי איברי מין, אוקיי, גם זכר וגם נקבה, אז זה לא קשור בי. לנו יש איבר אחד, לי יש איבר אחד, יש לי אשך אחד, אז אנחנו צריכים כל אחד לבדוק מה מתאים לו, למבנה גוף שלו. כשאני מחפש תיאוריה אחת, אני מחפש תיאוריה שתתאים לכולם, אבל זה לא דרך אחת שמתאימה לכולם, אלא זה צורת חשיבה, עקרונות חשיבה שמתאימים לכולם. אני בפועל אצטרך לעשות משהו מסוים, יש לי רק אשך אחד, הוא עם שתי אשכים, יצא לו משהו אחר, שלוש אשכים יצא משהו אחר, והם יצטרכו לעשות עיקרון מסוים שהוא משותף לכולם, אבל בפועל הם יעשו דברים שונים, אוקיי? יש אנשים שאומרים, תשמע, אני מרגיש צורך לאכול בשר, אני אוכל בשר ככה, נע, קרפצ'יו או סושי, אוכלים בשר נע, לא מבושל, וזה טעים להם. יש אחד אומר, לא, לא מסוגל לאכול בשר, תן לי לאכול פירות וירקות, ואני מסופק, אוכל רק פירות. יש בן אדם, אתם מבינים? אז כל אחד צריך לראות מה הטבע שמתאים לו, ולגבי בשר יש דבר כזה שנקרא נפל, אוקיי? נפל, דיברנו על זה שאפשר להוליד תולדה שהיא לא יצור חי, שאם אוכלים את הבשר שלה, אין בזה רצח, אוקיי? זה לא יצור חי, הוא בשיא ההתפתחות שלו עדיין גוש בשר. אז אנחנו צריכים למצוא תיאוריות שהן משלימות לכולם, זאת אומרת שיתאימו לתת צורת חשיבה הגיונית לכולם, העקרונות שלא יהיה השחתה, שלא יהיה רצח, שכל דבר יקבל את הייעוד שלו, שלכל דבר יש את התפקיד שלו, כל דבר יש מה שמתאים לו, לקחת עקרונות כאלו ולמצוא כל אחד את התיאוריה שמתאימה, את הדרך חיים עצמה שמתאימה לו, בפועל מה הוא צריך לעשות, אתם מבינים? ואם אני, אין לי מישהי שנולדה איתי, אני אחפש מישהי ש... נולדתי משהו, מצידי שהבורא עברה לי אישה. אני לא מחפש להשיג משהו שלא שייך בי. אוקיי, אני לא מצאתי לי פתרון, רק שהבורא ברא משהו, ברא את ההתחלה, ברא את הכל, שברא לי אישה עד אז, אני כנראה לא אחפש מישהי שהיא לא מתאימה לי. מתאימה לי, בקיצור, או מלידה או מבריאה. זהו, זה מה שאני חושב. וואו, אמרתי פה הרבה דברים, חלק מהדברים אולי חדשים לכם, ויכול להיות שזה יכבד קצת, אבל זה מה שאני חושב נכון להיום. נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מעוניינים להירשם בערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.